חדשות הערב. החסינות של נתניהו. חסינות היא אבן יסוד בדמוקרטיה. ראש הממשלה ביטל במפתיע הצהרה שתכנן להערב. מחר בגץ ידון בשאלה אם נאשם בפלילים יכול לקבל מנדט להרכבת ממשלה. העם רוצה צדק משפטי. התקיפה האמריקנית בעיראק. המיליציות האיראניות מאיימות להגיב על הפצצת היעדים השיעים בגבול סוריה. הפיגוע במסיבת חנוכה. כתבנו במוסדות היהודיים בניו יורק שתגברו את האבטחה. מצרים שמגבירים את האבטחה, רואים למשך כמה ימים עוד כמה שוטרים ברחובות. זה לא פתרון. הערב במוסף הזמן הירוק, ארץ האש. כל השכונה פה יש קן אחד גדול של נמל אש. הכישלון של המדינה בבלימת נמלת האש האדומה המשבשת את המערכת האקולוגית. אם היה בשנת 2007 תקציבים יהודיים לנושא הזה, יכול להיות שהיינו יכולים לטפל יותר. ישראל 2030, פרויקט מיוחד של חדשות הערב. איך תראה המדינה בעוד עשור? הדיו הוא טעים, חיים, שאפשר להדפיס אותם וליצור מהם את הרקמה. הפרק השני, הבשורות הטובות והרעות בתחום הרפואה. אני חושב שהמהפכה הזאת שמתרחשת לנגד עינינו, יש לה השלכות אדירות כמעט בכל סוג של מחלה. וגם פותחים את 2020 בזול. צניחה במחירי הטיסות של הרגע האחרון לחגיגות השנה החדשה. אין מה לעשות, הפעם זה 2020, זה אמור להיות מיוחד. חדשות הערב עם דוריה למבל. שלום וערב טוב. שלושה ימים נותרו לראש הממשלה נתניהו להודיע אם ואיך הוא מתכוון לפעול בעניין בקשת חסינות מהעמדה לדין. חסינות שאתמול הוא הגדיר אחת מאבני היסוד של הדמוקרטיה. הערב יצא הודעה מלשכתו על הצהרה שהוא היה אמור למסור ממש עכשיו בשמונה, אבל זמן קצר לאחר מכן בוטלה הצהרה והשאירה אחריה שורה של סימני שאלה, ועליהם ננסה לענות הערב בעזרתכם. מיכאל שמש, תמר אלמוג והדס גרינברג, את נמצאת בהפגנת התמיכה בנתניהו בחיקר הבימה בתל אביב. מיד נהיה איתכם קודם לנקודת המוצא של ההתרחשויות בערב הזה, הדיון מחר בבגץ. השופטים ידונו אם אפשר לתת מנדט להרכבת ממשלה לנאשם בפלילים. ומיכאל שמש, אתה מספר לנו בעצם שההחלטה למסור הצהרה וגם ההחלטה לבטל אותה, שתיהן קשורות לדיון הזה, שתיהן קשורות לתזמון בעצם. נכון, דוריה, אז גורם בסביבת ראש הממשלה אומר לנו הערב, סיבת דחיית ההצהרה היא בגלל החשש של נתניהו להצטייר כמי שמנסה לפגוע בדיון שיתקיים מחר בבגץ, דיון שהוא קריטי לעתידו המשפטי והפוליטי של בנימין נתניהו, ולאורך כל היום הזה נתניהו מקיים שיחות היום והתייעצויות משפטיות, הוא נועד שעות ארוכות עם פרקליטו עורך הדין עמית חדד. ראש הממשלה מכין את בקשת החסינות, הוא גם כאמור תכנן להגיש אותה הערב, אבל בסופו של דבר מחליט לחכות עם הדבר הזה כנראה עוד קצת. עוד לפני ביטול ההצהרה הזאת, מקורבים לראש הממשלה יעצו לו דווקא להגיש אותה היום, כדי לנסות להפוך את הדיון שאמור להתקיים מחר בבגץ לתיאורטי, לנסות לטעון, לא בטוח שהדבר הזה אפשרי משפטית, לנסות לטעון שעדיין לא הוגש נגדו כלל כתב אישום, ולכן הדיון הוא לא ממש רלוונטי. בסוף כאמור נתניהו מחליט לחכות עם הדבר הזה, והנה ההצהרה שהוא מוציא ממש לפני זמן קצר בנוגע לדיון מחר בבגץ. יש מי שמנסים לגרור את בית המשפט העליון אל תוך המגרש הפוליטי כדי שיכפיש ויסכל משפטית את המועמדות שלי לראשות הממשלה. אני לא מעלה על דעתי שבית המשפט העליון של מדינת ישראל ייפול לתוך המלכודת הזאת. בדמוקרטיה מי שמחליט מי ינהיג את העם זה רק העם ולא אף אחד אחר. כך תמיד היה וכך תמיד יהיה. יפה, אז את הדברים האלה ואחרים יש להניח אין אמורים לשמוע בהצהרה לעיתונות, אבל בסוף נתניהו מסתפק בסרטון שהוא מוציא כמו שראינו. אז תמר אלמוג, מה באמת צפוי מחר? מה התסריטים האפשריים נקרא לזה בבגץ מחר? הדבר היחיד שראש הממשלה אומר עכשיו שבגץ לא צריך להתערב, אז זה ככל הנראה באמת לא יקרה מחר. כמעט ב-100%. לפחות מחר הוא לא יתערב. מחר. נשאיר ככה אחוז ליתר ביטחון. מחר לא אמורה להיות החלטה אם נתניהו כנאשם יכול או לא להרכיב ממשלה. שני תרחישים עיקריים. התרחיש הראשון, ששופטי בגץ מחליטים לדחות את העתירה בשלב הזה לפחות, ומאפשרים לעותרים להגיש אותה שוב אם ראש הממשלה ייבחר, אם הוא ינצח בבחירות. השני, תרחיש סביר גם הוא,
שהשופטים מחליטים לדון בנושא, ואז הם מעבירים את הדיון להרכב מורחב של שופטים, והיועץ המשפטי לממשלה מגיש במקרה כזה סוף סוף את עמדתו. גם אז, דוריה, זה לא אומר מה בגץ יכריע, אלא זה אומר במקרה כזה שהוא ידון. אז למה אנחנו בכל זאת מחכים מחר? לשמוע מה השופטים אומרים ואילו הערות יהיו להם. תודה רבה, תמר. יריביו הפוליטיים של נתניהו במפלגת כחול לבן הגיבו על ביטול ההצהרה הערב בתהייה עם מי שלא מסוגל לנהל הצהרה כלשונם כשיר לנהל מדינה. גם האמירה אמש של נתניהו שהחסינות היא אבן יסוד בדמוקרטיה התקבלה בהרמת גבה, בביקורת בקרב רבים, לא רק מהצד השמאלי במפה הפוליטית. עוד פרטים בכתבה של יערה שפירה. אני הודיע תוך יומיים על החלטתי, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. חסינות היא לא נגד הדמוקרטיה, חסינות היא אבן יסוד בדמוקרטיה. פחות משלושה ימים נותרו לנתניהו להגיש את הבקשה, ושאלת העיתוי כנראה חשובה, אבל במערכת הפוליטית מתייחסים לעניין כחתום. אני באופן אישי פעלתי ואני ממשיך לפעול על מנת שהוא יגיש את בקשת החסינות. חסינות היא לא הימלטות מהדין. חסינות היא בעצם דחיית המשפט לתום הכהונה. טוב יהיה שבמדינת ישראל לא יהיה ראש ממשלה שהולך פעמיים בשבוע למשפט פלילי. נתניהו אמור היה למסור הערב הצהרה לתקשורת, אך ביטל אותה כשעתיים לפני תחילתה. בכחול לבן צייצו, הוא לא יכול לנהל הצהרה, איך הוא ינהל מדינה. העובדה שראש ממשלה בורח מבירור הנושא הפלילי, ומנסה לחסות תחת כנסת ישראל בנושא הזה, זה חמור מאוד. בכחול לבן תוקפים וצפויים להמשיך לתקוף את עצם הבקשה, אלא שלא ברור אם יצליחו להביא אותה לדיון בכנסת הנוכחית שבה אין לנתניהו רוב. ניסן קורן, יו"ר הוועדה המסדרת, מקווה להשיג את תמיכת ישראל ביתנו כדי להקים ועדת כנסת שתוכל לדון בה. למה בעצם עדיין לא הוקמו הוועדות? כי עד היום הייתה התנגדות. אני ביקשתי מכחול לבן ופניתי במכתב לאבי ניסנקורן כבר בשבוע שעבר להקים את ועדות הכנסת כדי שיהיה פיקוח על הממשלה. לא קיבלתי עדיין תשובה לפנייה הזו. ומה עמדת ישראל ביתנו בעניין העקרוני? זו כתמיד חידה. מחכה להמתין האם הוא יגיש בכלל בקשה לחסינות. לכשהוא יגיש, בוודאי שאני אשמח להתראיין אצלך שוב ולהגיד לכם לתמוך או לא. עד אז התבטא המתח בכנסת המנומנמת בדיון ועדת הכספים בעניין חוק קמיניץ. בדיון בו ניסו חברי הרשימה המשותפת להביא להקפאה של החוק שיחמיר את האנישה בגין עבירות בנייה, סיפר שר המשפטים אוחנה כי ברשימה המשותפת מאיימים שלא לאפשר העברת כספים למשרדו אם החוק לא יוקפא. אז אם החרב מעל צווארי שיהיו קיצוצים במשרד המשפטים, תודה לכם. יהיו קיצוצים במשרד המשפטים. תודה לכם. גם הדיון הזה מתקיים הודות להסכמות של הרגע האחרון עם הרשימה המשותפת, בתמורה לכך שיאפשרו הצבעה על החוק שקבע את מועד הבחירות השלישיות. אם הדיון יוליד שינוי כלשהו, יהיה זה אולי היחידי של הכנסת ה-22. מיקי. אם נתניהו יחליט לבקש חסינות, הדיון בה לא יתאפשר בכנסת הזאת, משום שוועדת הכנסת טרם הוקמה. יערה שפירה, כתבתנו בכנסת, בכחול לבן, מעלים בעוד יומיים דיון בנושא הקמת ועדה. הם מאוד היו רוצים לא לחכות לכנסת הבאה כן. בעניין הזה. ולשון המוזניים, כרגיל, הוא ליברמן שאמר בעבר שהוא לא יתמוך בהקמת ועדת כנסת, אלא שהיום מקיימים פגישה יושב ראש סיעת כחול לבן, אבי ניסנקורן, יחד עם יושב ראש סיעת ישראל ביתנו, עודד פורר, על הנושא הזה בדיוק. בכחול לבן מקבלים את הרושם שיש סיכוי שליברמן ישנה את דעתו. גורם בישראל ביתנו אומר לנו שהם ישקלו את העניין. כאמור, ברביעי תכונס הוועדה המסדרת לדון על זה, ואז נדע עד כמה הלא של ליברמן הוא עדיין לא. עדיין צריך לומר, הערכות הן שרוב הסיכויים שבכנסת הזאת לא תוקם ועדת הכנסת ולא יהיה דיון בחסינות, עדיין מעניינות עמדות השחקנים בזירה הפוליטית, בייחוד ליברמן, בהקשר הזה. שהוא איש לשון המוזדיים גם בסיפור הזה. תודה רבה. עכשיו לתל אביב, שם נערכת הפגנת תמיכה בנתניהו. הדס גרינברג, את מדווחת לנו משם, ערב טוב.
ערב טוב דוריה, כן, כאן בחיקר רבין, הפגנת הימין תחת הכותרת עוצרים את ההפיכה השלטונית, וזה כמובן לקראת הדיון שיערך מחר בבגץ בשאלה האם נתניהו יכול להגיש להרכיב ממשלה כשכתבי אישום מוגשים נגדו. יש כאן, אפשר לציין, מאות מפגינים, וכולם כאן שומעים את הנועמים שהגיעו לכאן היום, כמובן כולם מזוהים עם תמיכתם בראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם כמובן נגד מערכת המשפט, בין היתר עורך דין יורם שפטר שנעם כאן, גם העיתונאי שמעון ריקלין, ויושב ראש אם תרצו מתן פלג, שגם התנועה שלו, הארגון שלו, הוא זה בעצם שיזם את ההפגנה כאן היום. נאמרו כאן לא מעט דברים קשים, בין היתר, אנחנו לא ניתן להרוג לנו את הדמוקרטיה, ועוד צריך לציין דוריה, יש כאן מה שנקרא אווירה מאוד מאוד חמה, אולי פחות ממה שציפו שיהיו כאן היום ביום. תודה רבה, דס. נושאים אחרים בחדשות. כוחות צבא ארצות הברית ביצעו אמש פעולה חריגה והתקיפו את המיליציה העיראקית הפרו-איראנית גדודי חיזבאללה. על פי דיווחים זרים, לפחות 30 אנשי המיליציה נהרגו. באיראן גינו היום את הצעד ואימו בתגובה. בישראל בירכו את האמריקנים שעד כה התרכזו בהפצצת מטרות של דאש בלבד. הכתבה של רועי קייס. כך נראה ההרס הרב ביום שאחרי המתקפה הנרחבת של ארצות הברית על המיליציה הפרו-איראנית במערב עיראק. מטוסי קרב תקפו אמש חמישה יעדים של גדודי חיזבאללה עיראקיים בגבול בין עיראק לסוריה, במטרות מחסני נשק ומבני פיקוד ושליטה. The strikes were successful. We will take additional actions as necessary to ensure that we act in our own self-defense and we deter further bad behavior from militia groups or from Iran. לפחות 30 מאנשי המיליציה הפרו-איראנית נהרגו, בהם מפקד בכיר. יותר מ-50 נפצעו, פעולות החילוץ נמשכו כל הלילה. המתקפה חסרת התקדים באה בתגובה על הרג של קבלן אמריקני ופציעתם של אנשי צבא מירי כבד של רקטות אל בסיס צבאי בעיראק בסוף השבוע. המיליציה שהותקפה הואשמה בירי. We will not stand for the Islamic Republic of Iran to take actions to put American men and women in jeopardy. اخذت حادثة الاستهداف قاعدة الكيوان كذريعة لاتهام كتائب حزب الله بهذه المسؤولية وهذه ذريعة كاذبة وواهية. המיליציות הפרו-איראניות כבר מאיימות בתגובה קשה וקוראות לאחד שורות כדי להוציא את כוחות ארצות הברית מעיראק. אנחנו נחזרו الولايات المتحدة في كما حذرنا سابقا ان وجودها غير الشرعي يعني انها تقف في مواجهة الشعب العراقي وان من حق الشعب العراقي ان يواجهها بكل انواع المقاومة. במשמרות המהפכה של איראן כבר מעודדים את המיליציות להגיב על המתקפה. במשרד החוץ של איראן הסתפקו בגינוי חריף. הארדם غیر قابل قبول امریکا دیروز در حمله به عراق. עיתונאי בבגדד ששוחח עם כאן חדשות טען שלא כולם מזילים שם דמעות על העבדות של המיליציות הפרו-איראניות. البعض يعني يرى يعني بالضبط الامريكي حاله ايجابيه البعض الاخر يرى انتهاك لسياده العراق البعض طالب بان ضروره ابعاد العراق عن الصراع الامريكي الايراني السنتيمنت انتي ايراني بالعراق غبر بالزمان الاخرون بعقوبات المخا نגד الشيلتون كللت جام يتناقضوت لمعارضتها של טהרן בענייני עיראק לא מן הנמנע שהמיליציות הפרו-איראניות ינסו להסיט את תשומת הלב מהמחאה באמצעות תגובת נקם קשה נגד אינטרסים אמריקניים. בוושינגטון כבר נערכים לתגובת נקם, בבגדד חוששים שהם יגררו בעל כורחם לעימות חזיתי בין ארצות הברית לאיראן על אדמת עיראק. כן, אז בצל האיומים של המיליציות הפרו-איראניות להגיב על המתקפה האמריקאית הזאת, רועי קייס, אתה מספר לנו שיש דווקא מי שמנסים להרגיע את הרוחות. נכון, אז גורמים שמדברים איתנו הערב בבגדד אומרים לנו שהצבא והממשלה שם מודאגים מאוד מהמצב ומנסים בשעות האחרונות למנוע הסלמה
אותם גורמים לא שללו אפשרות שבגדד תפנה לטהרן כדי שתרגיע את המיליציות שנאמנות לה. אותם גורמים בבגדד הסבירו לנו שהצבא וממשלת עיראק עומדים באמצע בין ארצות הברית למיליציות, ובאופן פרדוקסלי הם צריכים את שני הצדדים בשביל המאבק נגד דאעש ובשביל שהוא לא יקום מחדש. למרות אותם מאמצים להרגיע, קשה להאמין שהמיליציות הפרו-איראניות יוכלו להבליג אחרי התקיפה הזאת שגבתה עשרות הרוגים ופצועים. התגובה יכולה לבוא בדמות של פגיעה באינטרסים רגישים של ארצות הברית על אדמת עיראק, או באמצעות חטיפה של אזרחים אמריקנים, רבים מהם שוהים ברחבי המדינה. תודה רבה, רואי. ואורי שרון, כתבנו הצבאי, אז האם התקיפה אתמול בעצם מבשרת לנו שהשתנתה מגמה מבחינת צבא ארצות הברית, שמעכשיו הם לא יבליגו על תוקפנות איראנית? עוד מוקדם לדעת, כי התקיפה הזאת מבוצעת בעקבות הריגתו של אזרח אמריקני מירי של מיליציות שיעיות בעיראק. לא בעקבות דאגה לישראל. כן, ולכן לא ברור אם אתמול ארצות הברית שינתה את המדיניות, וזו באמת השאלה הגדולה, אם מדובר כאן בתקיפה נקודתית של ארצות הברית נגד כוחות איראנים, או בשינוי מדיניות שטראמפ נוקט בחודשים האחרונים, מה שישראל מאוד מקווה שיקרה. כרגע אין דריכות בפיקוד הצפון, אין חשש מתגובה איראנית קונקרטית נגד ישראל בעקבות התקיפה אתמול, אבל צריך לזכור שלאיראן יש חשבון פתוח עם ישראל על סדרת תקיפות שמיוחסות לישראל בחודשים האחרונים, ואם לוקחים בחשבון שישראל מתכוונת להמשיך לתקוף בסוריה יעדים איראנים, והיא אכן מתכוונת להמשיך לתקוף, אז כמו שהעריך הרמטכ"ל בשבוע שעבר, הסיכוי לעימות מוגבל או רחב בין ישראל לאיראן הולך וגובר. תודה. בשכונות היהודיות במדינת ניו יורק תגברו את ההבטחה בעקבות הפיגוע בבית הרב בחנוכה והתקריות האנטישמיות בעת האחרונה. חקירת הפיגוע בחנוכה נמשכת הערב. נתן גוטמן, מתגלים גם החומרים האנטישמיים הנאצים שאותרו ברשותו של מבצע הפיגוע. כן דוריה, אם היה למישהו איזשהו ספק בנוגע למניע למסע הרצחני הזה במונסי, הרי שהספקות האלה התפוגגו היום עם הגשת כתב האישום הרשמי נגד גרפטון תומאס, התושב בן 37 שביצע את המעשה הזה. הכתב האישום מעיד על כך שהוא ביקר באתרים אנטישמיים, מצאו אצלו מחברות ובהם כתבים על היטלר, ציורים של צלבי קרס, ובטלפון הנייד שלו לפני שהוא יצא לפיגוע מצאו את היסטוריית החיפושים שלו, חיפושים אחר בתי כנסת באזור, בתי כנסת ציונים באזור. ברור שהוא היה מונע על ידי אנטישמיות. בני משפחתו אומרים, מדובר באדם מעורער נפשית, ומציגים מסמכים המוכיחים זאת. ייתכן שזה נכון, אבל החוקרים אומרים, היה לו גם מניע אנטישמי ברור, וגם הפרשה הזאת מצטרפת לרשימה הארוכה של פשעי שנאה נגד יהודים כאן באזור ניו יורק. היום הורגשה כאן כבר קצת נוכחות מתוגברת של השוטרים כדי לתת תחושת ביטחון. לא כל התושבים היהודים חושבים שזה מספיק. עוד על כך בכתבה שהכנו. לרב רוטנברג ולחסידיו במונסי היה אתמול מסר ברור מאוד לתוקפים האנטישמיים. לא תצליחו לשבור את רוחם. בפתח הבית שבו הייתה מתקפת הדקירות, חגיגו התושבים הכנסת ספר תורה, בדיוק המתוכנן, בדיוק כמו פעם. בגדול אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא שהכל יהיה בסדר, והמצב פה רגוע, אנשים פה שמחים, יש פה אווירה טובה, אבל כן פה ושם יש כל מיני סיפורים לא נעימים שאנחנו שומעים בשכונה. אבל לצד החגיגות יש גם הבנה שצריך לתגבר את ההבטחה, לשנות את הנהלים. So we must all take the precautions that have unfortunately become basic security necessities, locking our shuls at schools and doors. הצעד הראשון להגברת תחושת הביטחון הוא נוכחות משטרה. יש יותר הבטחה ברחובות, לא שמתי לב. אוקיי, אז הציבו פה כמה מכוניות. עושים את זה פעם בכמה זמן, או מצרים שמבטיחים את מגבירים את ההבטחה, רואים למשך כמה ימים עוד כמה שוטרים ברחובות. זה לא פתרון אמת, זה לא משהו שיכול בכלל להחזיק זמן, ואני לא חושב שזה, אולי זה עוזר לכמה ימים, אולי. בשכונות היהודיות כאן בניו יורק יש יותר נוכחות משטרתית. מדובר בניידות שחונות, בשוטרים שמפטרלים, אבל בעיקר זה ניסיון להרגיע את התושבים עצמם, להעביר להם שמישהו שומע את התלונות שלהם וסוף סוף מקשיב. We have people living in this city in 2019, think about it, that have to worry about their kids going to school, what they're wearing, or going to a movie, that they're going to be targeted because of how they look.
or they're afraid to worship, whatever their religion is. It makes me angry and mad as hell. In New York City, we will never allow attacks on the Jewish community. This is not what we believe in. הרבה מהלחץ מופנה אל ראש העיר דה בלזיו. האם עשה די כדי להגן על תושביו היהודים? האם הוא יכול כעת לעשות יותר? We will add additional officers on top of that which we already plan to do Friday, so that people in the community will see our officers present in front of houses of worship and out on the streets. We have to give people a sense of security. ובמקביל נמשכת חקירת החשוד בדקירה גרפטון תומאס. כך נראה רגע המעצר שלו שעות אחרי התקיפה. בבית המשפט כפר תומאס בהאשמות, הוא לא סיפק הסבר למעשיו, והם נחקרים כעת כפשע שנאה אנטישמי. גם הרקע האישי שלו נבדק. Grafton is not a terrorist. He is a man who has mental illness in America, and the systems that be have not served him well. חקירת המניע עדיין נמשכת, אבל לתושבים זה פחות משנה. היהודים באזור ניו יורק, בעיקר חובשי הכיפה בשכונות היהודיות, עדיין מחפשים פתרון לגל האנטישמיות המכוון נגדם. נתן גוטמן, ניו יורק. עכשיו בחזרה אלינו לאלימות בחברה הערבית. לפני 3 חודשים נרצח אברהים סעדי במהלך חתונה ביישוב הבדואי בוסמת טבעון. היום נורה למוות אחיו מוחמד כמאל סעדי. המשטרה חוקרת את הקשר בין שני המקרים, ובינתיים ביישוב הצפוני גובר החשש מנקמת דם. הכתבה של אורלי אלקלעי. במשפחת סעדי שבבוסמת טבעון עדיין מתאבלים על מותו של אברהים, שנרצח במהלך חתונה בכפר לפני כ3 חודשים. והיום משלם את מחיר הסכסוך היעקב מדם, אחיו הצעיר מוחמד. שעת צהריים לעיני עוברים ושווים, אלמונים פותחים בירי לעבר מוחמד כמאל סעדי בן ה-39, ששהה בפתח בית המשפחה. מהירי הוא נפצע אנושות. צעיר שעבד לצידו נפצע קשה. בני המשפחה לא המתינו לצוות מגן דוד אדום והכניסו את הפצועים למכונית המשפחתית, ובכניסה ליישוב איבטין חברו לאמבולנס. כשהגעתי למקום ראיתי שני גברים מחוץ לרכב כשהם הם סימני עירייה. אחד מהם היה במצב אנוש, ללא דופק וללא נשימה. התחלנו בפעולות החייאה והם פונו אחד במצב אנוש בבית החולים רמב״ם, ופצוע נוסף במצב בינוני עד קשה, גם הוא פונה לבית החולים רמב״ם. כל מאמצי ההחייאה עלו בתור, ובבית החולים רמב״ם בחיפה נאלצו הרופאים לקבוע את מותו של מוחמד סעדי. כוחות גדולים של מחוז חוף במשטרה הגיעו לזירת הרצח, וחוקרי הזיהוי הפלילי החלו באיסוף הממצאים בשטח. החקירה הוטלה על היחידה המרכזית של המחוז. לכולם ברור שנקמת הדם בו תבוא. מוחמד כמאל סעדי הוא הנרצח ה-94 בחברה הערבית בשנת 2019. פצוע קשה בניסיון חיסול ביפו היום. גבר בשנות ה-20 לחייו פונה במצב קשה לבית החולים וולפסון לאחר שרוכב אופנוע ירה לעברו כמה קליעים בפינת הרחובות יפת ובין החיטוב ואז נמלט. האיש נורא מוכר למשטרה ומעריכים שמדובר באירוע על רקע פלילי. אישה שהייתה מטפלת של תינוק בן 7 חודשים בבית במרכז הארץ תועדה לפני כמה חודשים מכה אותו וחובטת בו, והערב שלי טפירו כתבתנו לענייני משפט, את מפרסמת שאותה מטפלת כנראה תעמוד לדין. כן, יש לומר עוד מקרה של התעללות שבמרכזו, כפי שאמרת, זוג הורים רופאים ממרכז הארץ שהציבו מצלמה בסלון ביתם ונדמו לגלות כי המטפלת בסוף שנות ה-60 לחייה פשוט מתעללת בתינוק שלהם בין ה-7 חודשים, בין היתר מרביצה לו, חובטת בו, מתיחה אותו שוב ושוב על הספה. ההורים העמומים התייצבו בתחנת המשטרה. המטפלת בעצמה נחקרה בחשד להתעללות וגם בחשד לתקיפת חסר ישע. היא עוד נוכח הצילומים באופן חלקי במיוחס לה, ובימים אלה התיק הזה עבר עם המלצה מאוד מובהקת של המשטרה להגיש נגדה כתב אישום. פרקליטם של ההורים, עורך הדין סתיו סער, מוסר לנו הערב בתגובה: המעשים המצויים במוקד התלונה מתועדים באופן שאינו מותיר מקום לספק. מרשי חווים בתקופה הזו כאב גדול, אך בליבם אמון מלא ברשויות החוק והאכיפה, והם סבורים כי הדין ימוצא עם המטפלת החשודה בהקדם וללא שיהוי. תודה רבה, שלי.
פרשת האונס בקפריסין, התיירת הבריטית שהגישה תלונה נגד 12 נערים ישראלים ביולי האחרון, הורשעה היום בבית המשפט הקפריסאי בפגיעה ברגשות הציבור. מבחינת משפחות הנערים הישראלים, מדובר בהוכחה שבניהם לא חטאו, אבל לצד הפסיקה יש לא מעט ביקורת על התנהלות התביעה הקפריסאית ותהייה, האם הבריטית, שממשיכה לטעון שהחוקרים הפעילו עליה לחץ לחזור בה מהתלונה, זכתה למשפט הוגן. כתבתן של נופר משה פרדו ואורלי אלקלעי. מה שהחל כחשד לפרשת אונס קבוצתי של צעירה בריטית בידי חבורת צעירים ישראלים, נגמר היום בהרשעתה של המתלוננת בבית המשפט בקפריסין. We are not going to analyze now the decision of the court. We need time to carefully study the decision. מבחינתם של הורי 12 הנערים, הסיפור הזה כבר מזמן מאחוריהם. אם הילד לא היה, לא נמצא, והדין לא קיים, ולא כלום, והוא לא היה בכלל בחדר, ולא במקום, אז היה לנו שקות, אבל בסדר, מזמן מאחורינו. ברוך השם שכל זה קרה, כי זה קרה לטובה, והיום הילד במקום אחר לגמרי, הוא במקום טוב, הוא בישיבה, הוא לומד תורה. זה שהוא והנערים האחרים לא היו אשמים, כולנו ידענו את זה, אבל היא עשתה טעות, היא יודעת שהיא עשתה טעות. יש לי רחמים וחמלה, אני מתפלל בשבילה, שיבטלו את כתב האישום ושהיא תצא היום הביתה. הפרשה התפוצצה באמצע יולי. 12 הצעירים הישראלים נעצרו בחשד לאונס קבוצתי של הצעירה הבריטית בת 19. כמה מהצעירים אף תיעדו את האירוע. כשבוע וחצי לאחר המעצר, שוב זומנה הנערה לחקירה, אז היא חזרה במתלונתה. מדובר בעלילה נבזית, עלילה מרושעת שהנערה העלילה כנגד הנערים, והיום גם בית המשפט חתם על מה שאני אמרתי מהיום הראשון. בעקבות העדות החדשה החליטו הרשויות בקפריסין לעמידה לדין. הנערה טוענת גם היום כי החוקרים הפעילו עליה לחץ רב כשהגיעו אליה באישון לילה ובמשך 8 שעות חקרו אותה על האירוע. We believe that there have been many violations in the procedure and the rights of fair trial of our client have been violated. The decision of the court is respected, however we respectfully disagree with it. הצעירה הבריטית שואה באי כבר חצי שנה ונאסר עליה לשוב לביתה עד לתום ההליכים המשפטיים. בבוקר הגיעו לבית המשפט פעילות ופעילים למחות על ההחלטה השנויה במחלוקת. This victim was never protected. From instance one, she has been raped again and again by the press, by the society, by the legal system. גם כאן בישראל נשמעת היום ביקורת על ההרשעה. למה כשהיא אומרת שאנסו אותה, אף אחד לא מאמין לה, וכשהיא חותמת על הודעה, פתאום זה תורה מסיני וכולם מאמינים לה. אנחנו לא מדברות על או אונס או כלום. יש סקאלה שלמה בין אונס קבוצתי אלים לבין הכל היה סבבה. ויש פה עוד דברים שהמערכת פשוט מודה שהיא לא יודעת להתמודד איתם. בשבוע הבא יקבע בית המשפט את עונשה של הנערה, גם היום לאחר ההרשעה עדיין נותרו לו מעט סימני שאלה לגבי התנהלותם של הנערים ולגבי התנהלות גורמי האכיפה והמשפט בקפריסין. עכשיו לתיעוד המסעיר את ארצות הברית של הירי בכנסייה בטקסס אתמול. לפני זמן קצר פורסמה זהותו של היורה בתקרית הזו שבה נרצחו שני בני אדם דקות לפני התפילה. מדובר בגבר בן 43 עם עבר פלילי. כתבת חדשות החוץ, מאיה רחלין, עם הפרטים על החקירה ועל הקהילה המתאבלת על חבריה. היריות הללו קטעו את שלוות התפילה בכנסיית ווסט פריווי שבטקסס ארצות הברית. Gunmen opened fire inside a packed North Texas church. מצלמות האבטחה תיעדו את הרצח. גבר נכנס לכנסייה חמוש ברובה והתיישב בין המתפללים. He got up from that position, pulled out a shotgun and fired it at a parishioner. I heard the first shot go off, but I wasn't sure what. I smelled the cordite. המתפללים המבוהלים נשכבו על הרצפה. שניים מתנדבים במשמר הביטחון המקומי הסתערו בכלי נשק שלופים על היורה והרגו. אבל לשניים שהיו שם זה היה מאוחר מדי. הם נפצעו מהירי ומותם נקבע במקום. אחר עדיין מטופל בבית החולים. We lost two great men today. But it could have been a lot worse.
לא ברור מה המניע למסע ההרג הזה. was in the area today, clearly has been in the area. From what we can gather in the investigation, he's relatively transient but has roots to this area. בתיעוד אפשר לראות את מה שמאשרים מדי הראייה. המפגע ירה לכל עבר בלי מטרה. We have to understand that evil is everywhere and that no matter of preaching or teaching, if evil is going to try to do something horrible, evil is going to do something horrible. המראה הזה כבר הפך לשגרה בארצות הברית. This country has seen so many of these that we've actually gotten used to it to this point, and it's tragic, and it's a terrible situation, especially during the holiday season. ב-2019 נרשמו שם יותר מ-400 אירועי ירי שגבו את חייהם של כ-460 בני אדם, כך על פי ארגונים מקומיים המתעדים את האירועים. ובמדינה שבה מתרחש ירי המוני בממוצע פעם ביום, הסטטיסטיקה הזאת עלולה רק לעלות ביממה שעוד נותרה עד ל-2020. עכשיו אנחנו למוסף הסביבה שלנו, הזמן הירוק. ערב טוב, יפעת גליק, הערב על חיה קטנה מאוד שהיא איום גדול מאוד. כן, ערב טוב. היא קטנה מאוד מאוד וג'ינג'ית ובבת ראשון קשה להבחין בה בכלל. אבל הנזק שהיא עושה לסביבה, לבריאות שלנו וגם לחקלאות הוא גדול מאוד. גם הפעם הרשויות עושות את העבודה מעט מדי ומאוחר מדי. תכירו את המין הפולש שכבר נמצא כמעט ליד כל אחד מאיתנו. נמלת האש. אני נכנס פה לכל מקום מנואלי, אני אחפש, סביר להניח, אני כבר פה רואה את נמלת האש. אוי. את רואה, זה גובל על הרחוב. זאת אומרת שכל השכונה פה, יש קן אחד גדול של נמלת האש. הולכים פה על הקנט. וואה. אבי המדביר היה פעם אבי הבנקאי. סליחה? אדוני? עד שגילה שהטבע משתלם יותר. הנה הקצת שהיה לנו בבית, עד הליטיים, כל הזמן היא נלחמת. אם אני אגיע ליישוב פה ליד, גם הוא ימוס, אני אגיע ליישוב אחר, הוא גם ימוס, כולל הערים. תל אביב, חולון, ראשון, בת ים, כל חבל מודיעין, עמוסים, פתח תקווה. שלום. מדביר, את יכולה לפתוח בבקשה רגע? משנה לשנה, זה רק הופך ונהיה יותר עוצמתי. צפון תל אביב, עמוסה, בנמלות אש. אז כאילו דוקחים אותך עם אחת? כמו כל מגפה, בעיה ממשלתית. כי איפה אסון? אבל האסון כבר כאן, ואתם תשמעו את זה לא רק מאבי המדביר. כל שטח בישראל עם השקיה, גם אם הוא באילת, גם בערבה, גם בים המלח, בכל הארץ, תגיע נמלה, תתבסס, תתפשט ותעשה נזקים. היא בעיקר מסוכנת בגלל מה שהיא עושה לטבע. אנחנו רואים למעשה השמדה של כל הנמלים האחרות איפה שהיא נכנסת. היא פוגעת אפילו ביונקים ובחיות בית. מי שמגיע היום לחוף הכנרת לאזור נגוע, אחרי כמה דקות תקפל את הציוד שלו, סליחה, וילך משם. נמלת האש הקטנה עלתה מדרום אמריקה הישר אל קיבוץ אפיקים רכובה על בולי עץ. מי שגילה לראשונה את נמלת האש הזאת, זאת אני. חשבנו שיש איזה חומר במים, משהו, עד שגילינו את השיירות האלה. ב-2005 קיבלה עירית המורה לשחייה גלגל הצלה מהמשרד להגנת הסביבה. עשו טיפול מרוכז בכל העמק, חילקו על חשבון המדינה ב-120,000 שקל שקים של תירס מורעל, והיו לנו 5 שנים שקטות. עכשיו אנחנו כבר 15 שנה אחרי ההתגלות הראשונה. מעניין מה השתנה. את רואה את הגוש הכתום הזה? כן. זה מקבץ של נמל אש. ואתם רואים את המרחק למשחקים של הילדים? נכנסים למקומות הכי אינטימיים שאפשר. תשמעי, לקבל עקיצה בטוסיק שיושבים, זה נורא. לתוך החזייה כשאת מזיעה, לתוך התחתונים, או בתחת, כמו שאמרת, צ'רלי, ואת חוטפת דקירה, בא לך לקפוץ, לגרד את לא יכולה כי זה לא נעים. זה סיוט, סיוט, פשוט סיוט. אני בלילה הולכת לישון עם בקבוק קרח ליד המיטה. איך קרה שהנמלים רק מחסלות את סביבתן ותופסות עוד שטחי נדלן? האקלים המשתגע הוא סיבה אחת. הן מסגשגות בתנאי מזג אוויר קיצוני כמו שיטפונות. ההתחממות הגלובלית מביאה להן נחת. עכשיו היינו נכנסים פה לשיחים, הן הולכות על הצינורות טפטוף. מי דקה? כולה, רגע.
זה כל הזמן מגרד, אין כאילו, לפעמים באמת אתה לא מוצא משהו שיעזור. ואי אפשר להפסיק. זה יעזור ממש. זה שורף. זה שורף, ואז יום אחרי זה זה ממש מגרד. יש בחדר אוכל, בדשא המזרחי. שם אתם לא יושבות. לא, לא. הסערה התורנית נרשמה בפעוטון ארז. בפעוטון ארז הנמלים גם הגיעו לפינת חול. ואז שהילדים משחקים, שהם יושבים, אם רק עם חיתולים, רק תחתונים באמבטיות, אז זה עוקץ בכל מקום. מתקשרים אליי באמצע היום, הילד נפוח, ישר מרפאה, ישר בית חולים, ישר אשפוז. בואו נראה מה עוד תרם לצמיחה. בישראל מתברר מרגע גילוי הבעיה ועד היום, לא עשתה המדינה עבודת ניטור רחבה כדי להבין את היקף התופעה. מה כן עשתה? ועדה. לפני 12 שנה. התכנסו כל הגופים האלה שהם בעצם המוסמכים, לראות מה אנחנו יכולים לעשות כנגד אותה נמלה. בטווח הקצר נרשם תכשיר הדברה חקלאי בכלל. כאן אנחנו מחזיקים את הנמלים. שירות? טוב, היום יש קצת יותר תכשירים שנכנסו לשוק הישראלי לצורכי הדברה, אבל לפי סקירת ספרות שפרסם דוקטור איתי רנן לפני שנה, יש סבירות גבוהה שמרבית התכשירים הללו בכלל אינם מותאמים להדברת נמלת האש. הם לא מאוד יעילים, כיוון שיש בעיות. חלק מהתכשירים האלה נפגעים בשמש, חלק מהנפגעים בלחות. גם מבקר המדינה נדרש לנושא, וכבר בשנת 2013 כתב כי יש לתמוה מדוע במשך יותר מעשור לא הצליח המשרד להגנת הסביבה לקדם חוק שיתאים לצרכים עכשוויים הנוגעים למזיקים. אחת מהדרכים שבה כובשת הנמלה האדומה עוד שטחים בישראל היא העברה בתוך עציצי משתלה. מצאו לנו את זה במשתלה, ובדרך כלל במשתלות סוגרים את זה, לא מחכים. יש לנו מחלקה ששם אנחנו צריכים לטפל. כל בן אדם שהיום הולך וקונה עציצים, הוא חייב לדעת שהוא מסכן את עצמו ברמה מסוימת. כשהוא הולך וקונה עציצים ממשתלה שהוא לא יודע מה המצב שלה. באחרונה החל שימוש בתו ירוק שמעיד על משתלה שאפשר לקנות בה עציצים בלא חשש. אלא שכמה פיקוח מופעל על משתלות? ייעדנו פקח שלם שזה תפקידו עלי אדמות, הוא מתעסק אך ורק בנמלת האש. אולי זה לא מספיק, פקח אחד... אני בטוח שזה לא מספיק. מעבר ליכולת הפיקוח שלנו שהקדשנו לזה וייעדנו לזה עוד פקח, אנחנו פונים לרשויות ופונים למועצות ופונים לבעלי העסק ומטריעים בפניהם על הנושא הזה. לפי נתוני המשרד להגנת הסביבה, הוא הגיש 26 התראות לרשויות מקומיות ברחבי הארץ ב-2019 כדי להזהיר מפני הסכנה האדומה. אומרים להם, שימו לב ואנא, תטפלו בנושא. אלא שממכתבים, אתם יודעים, אפשר לעשות בעיקר תיארה. כדי לטפל בבעיה, המדינה כל כך צריכה לתת לזה תקציב, לתת לעיריות ולפתוח מכרזים ייעודיים לנמלת האש. פעם ברבעון ניטור, טיפול, ואחרי רבעון נוסף לבצע ניטור, במידה וקיים, לעשות את טיפול נוסף. יכול להיות שהטיפול הזה הוא קצת מאוחר מדי? הטיפול חד משמעית הוא מאוחר, אבל הוא בהתאם ליכולות שיש למשרד להגנת הסביבה. אם היה בשנת 2007 תקציבים ייעודיים לנושא הזה, יכול להיות שהיינו יכולים לטפל יותר. אנחנו גוזמים עץ, אנחנו חוטפים. אנחנו גוזמים שיח, אנחנו חוטפים. אנחנו מתחכים את האדמה, אנחנו חוטפים. כל הזמן חוטפים. ובהיעדר אכיפה, או יכולת לקבוע מי צריך לעשות מה, יואש שדה האחראי על הנוי בקיבוץ מרסס. למורת רוחה של אירית, המורה לשחייה, קצת פחות מדי סביב הבריכה. תרססו בזמן, לפחות ששיעורי השחייה שלי, כי לרסס רק מסביב לבריכה זה לא כל כך קשה. צריך לעשות את זה רק לפני העונה, כשעוד יבש. תגיד, צ'רלי, זה מקשה עליך להזכיר דירות לאנשים כשהם יודעים שיש פה נמלי אש? תשמעי, הם לא מצפים, מישהו ששוכר דירה לא מצפה לקבל נמלת האש בתור חלק מהריהוט. מה שבטוח, מי שמשלם את המחיר על הצרה האדומה, זה אנחנו. יש הערכה שמדינת ישראל תפסיד מעל ₪1,300,000 מדי שנה. ועוד 10 שנים מהיום, פחות או יותר.
אז למדנו שההתחממות הגלובלית מעודדת מינים פולשים להרוס ולחדור לתוך בתים שאינם שלהם. אבל הסיפור הזה הוא רק קצה הקרחון. בשנתיים האחרונות נעלמו כמעט 130 מינים של בעלי חיים. נעלמו מהנוף בגלל אותם פולשים. למעשה, הפולשים האלה משפיעים על החדה אפילו יותר מצייד. ותראו, בישראל מנסים כבר שנים להילחם בתופעה. אוסרים יבוא של חיות מסוימות וגם חומרים שעלולים לעודד התרבות של מינים פולשים. ועדיין בכל חודש נתפסים בנתב"ג בין 400 ל-500 בני אדם ששמים פס על הנעלים, וכמעט טונה תוצרת חקלאית לא חוקית מושמדת בכל חודש בגלל אנשים שעברו על הנעלים. עכשיו בואו נראה כמה זה עולה לנו. $1.5 טריליון בשנה בעולם. כן, כל כך הרבה. וברגע שהפולשים כבר כאן, קשה עד בלתי אפשרי להתמודד מולם. דרור הבית והדוכיפת הפכו נדירות בדיוק בגלל הפולשים. אז גם אם אתם הולכים לגן עם הילדים ונתקלים בחצר בחלזון בוץ למשל, תזכרו שאולי נחמד, אבל שלפולש הזה יש גם מחיר. לכו תדעו מה יהיה בפלישה הבאה. זהו, עד כאן המוסף שלנו השבוע. חפשו גם את הפודקאסט, ההסקט שלנו, הזמן הירוק. תודה רבה, יפעת. 2020 תתחיל בעוד יומיים, ורגע לפני שזה יקרה, נרשמת עלייה של 30% בהיקף הטסים לחגוג בחו"ל, לצד ירידה דרמטית במחירים, בעיקר לנושאים שלא נערכו מראש וכן חיכו לרגע האחרון. שרון עידן, כתבנו עם הפרטים והמספרים. ערב השנה החדשה באירופה הפך בשנים האחרונות לגיחה לחו"ל שישראלים רבים מאוד אוהבים לעשות. אם נדבר במספרים, אנחנו רואים שיש כמעט 30% יותר אנשים שטסים לקראת הסילבסטר, אם נשווה את הנתונים לעומת אשתקד. עברת חג המולד עדיין ברחובות, והשנה החדשה מלווה לרוב בפסטיבלים ואטרקציות שמושכות מטיילים רבים לבוא ולחוות את הדברים מקרוב. טסנו לחגיגות סילבסטר בברלין, בדרך כלל אנחנו טסות לקריסמס, והפעם בחרנו דווקא בסילבסטר, ואין מה לעשות, הפעם זה 2020, זה אמור להיות מיוחד. מחר הסילבסטר, ואנחנו פשוט מתכננות לחגוג אותו במסיבת רחוב ענקית. אבל השנה, הסיפור שלו, כמו בשנים האחרונות, יש הרבה מאוד מושבים על טיסות ממש ברגע האחרון, חלקם אפילו היום ומחר, במחירים מצחיקים. להוציא חבילת נופש במלון 5 כוכבים וטיסה לרומניה ב-$311, זה למשל אחד המבצעים, זה מחיר מאוד אטרקטיבי לבילוי בסילבסטר. טיסות לקפריסין היום ומחר אפשר למצוא ב-28 אירו לכיוון, יוון ב-140 הלוך חזור, ואפילו צרפת, בורדו או ליון בין 80 ל-90 אירו, כ-300 שקלים. החלטנו השנה סילבסטר, בשנה אזרחית חדשה, לחגוג בחו"ל. החלטנו לקחת את אתונה, וזה מאוד קצר, מחירים מאוד אטרקטיביים, ושם זה שמח, יש אוכל טוב. הנה למשל חבילות של טיסה עם מלון ל3 לילות למי שהזמינו ממש ברגע האחרון, ממחר ועד סוף השבוע. מלון 4 כוכבים במרכז ברצלונה יעלה $440 לאדם, מלון 4 כוכבים באתונה $340 לאדם, מלון 4 כוכבים בבודפשט $290 לאדם. יש גם לי די גדול לסילבסטר שעוד אפשר לנצל, וגם אם ננתח את הנתונים, אנחנו רואים שהחלק גדול מההזמנות נעשה בשבוע האחרון. אנשים נמצאים הילדים בבית, וחלק מהם בוחרים לעשות את זה כבר בחופשת סילבסטר. השבוע הזה גם נחשב לשבוע הסיילים, מבצעי המחירות הגדולים באירופה. אחרי שנשארו על המדפים הרבה מוצרים מחג המולד, ינואר נחשב לחודש ניקוי המדפים, וגם את זה מתברר, אנחנו, התיירים הישראלים, אוהבים יותר מכל דבר אחר. אני טסה ללונדון. לכבוד הסילבסטר וירח דבש עם בעלי, בעיקר קניות, כן, אני מזוודה אחת ריקה. אם כבר לטוס, אז ברור, בשלב הכי שווה של השנה. בשבוע הבא ייכנס נתב"ג לרשימת נמלי התעופה הגדולים, שבהם תעבורה של יותר מ-25 מיליון איש בשנה, אין ספק, קודם כל בזכות התייר הישראלי. עכשיו לסדרת הכתבות ישראל 2030, על החיים שלנו כאן בעוד עשור. הערב על מערכת הבריאות ושירותי הרפואה, ממעבדה אישית, דרך תרופות שישנו דרמטית את תוחלת החיים, ועד להדפסת איברים. הכתבה של איתי דודי. ו...
ויש קטעים שאתה אומר לעצמך, זה יותר מדי, קשה פה? קורה הרבה. אני מנסה להיות רגוע גם בשעות הלילה, 2, 3, 4 בלילה. לפעמים אתה יודע, נכנסים באופן בתומי 10 חולים, מנסים תמיד לשלוט. כתוצאה מהמצב כרגע אנשים מתים, הם לא עלולים למות, הם מתים. צריך להבין, זיהומים, טעויות בטיפול, הם תוצאה ישירה של עומס. למה אנחנו צריכים להיות מאושפזים? אם אנחנו נדע לעשות מניעה יותר טובה, אולי אנחנו לא נצטרך בתי חולים. כמעט בלתי אפשרי לחשוב על רפואה מתקדמת ועל חידושים כשהמצב בפועל רק הולך אחורה. מערכת הבריאות שלנו היא הראשונה שצריך להשפז כאן, אבל אפילו היא לא תמצא מיטה פנויה בבתי החולים. כולנו מרגישים את זה, אבל השאלה, לאן הולכת מערכת הבריאות בעשור הקרוב? מצאנו 4 תהליכים שנוכח התוצאות שלהם, ב-2030 כבר לא נבין איך היינו בלעדיהם. דבר ראשון, הרפואה יוצאת מבית החולים. בית החולים הוא אופרציה מאוד יקרה להפעלה. אבל לאט לאט אנחנו רואים עניין של אשפוזי בית, כדי להשאיר את האדם החולה בביתו וסביבתו הטבעית, לא להוסיף עוד ברזלים של מיטות בבתי החולים, ולהעביר גם את הנטל האשפוזי לתוך הקהילה ולא על בתי החולים. היום אם אנחנו רוצים, יש לנו איזושהי בעיה, אנחנו רוצים להבחן אותה, אנחנו בתהליך כמו שהיה לפני 100 שנה, הולכים לרופא, הרופא עושה לנו בדיקה ראשונית, שולח אותנו לאוסף של בדיקות מעבדה. בדור שלנו, דור העתיד, אין שום סיכוי שהדבר הזה יימשך בצורה הזאת, והוא חייב להשתנות. מה יקרה כאן ב-2030? אנחנו נוכל לדבר עם אותו רופא בטלפון, הוא ישלח אותנו לעשות בדיקה מסוינת, אנחנו נלך למגירה, נוציא קיט קטן, נדקור את האצבע, נמתין 5 דקות והתוצאות ישוגרו לאותו רופא. במעבדה של פרופסור ברקוביץ' עובדים על פיתוח שישנה את האופן שבו אנחנו עושים בדיקות. זו דוגמה לצ'יפ אמיתי. בתוך הצ'יפ הזה אנחנו מסוגלים לייצר תעלות זהירות, שבתוך התעלות האלה קוראים אותם תהליכים שאנחנו יכולים להפעיל, למשל דגימות דם, דגימות שתן. זאת מעבדה? זאת מעבדה או מעבדת העתיד. על גבי כף היד. בשלב הבא, החיישנים יומוקמו באסלה בבית, ישדרו ליישומון, לאפליקציה, וממנו יגיעו לרופא. אבל על זה נרחיב בסדרה ישראל 2040 בעוד 10 שנים. זה אחד הכלים הוותיקים בהיסטוריה הרפואית שכמעט לא השתנה. הבעיה אצל המטופלים האלה, שבדרך כלל זה אחרי תאונות דרכים, שזה אנשים צעירים. יפים וטובים הם הנפגעי חוט שדרה בדרך כלל. בשביל נכים, רק החלום לקום מכיסא וללכת ותיק ממנו. כולם שואלים על פלא. יש כזה, יש את התרופת פלא, טיפול פלא, המכשיר פלא, שבלי לעשות כלום, לקום למחרת, משינה לקום וללכת. בן אדם שאומרים לו שאיבד את הכושר הליכה, ואומרים לו שיש בסוף העולם משהו שיחזיר לו את זה, הוא לא יחשוב פעמיים, הוא ילך. רד איבד את היכולת ללכת במהלך השירות הצבאי במלחמת לבנון הראשונה, בבת אחת הפך מלוחם לנכה. הילדה שהיא הייתה בת 3, פתאום אני עומד, דבר ראשון שמשפט שהיא אומרת לי, אבא אתה גבוה. למחרת היא הולכת לגן ומספרת למורה ולכולם, אבא חזר ללכת. להרגשה שהילדים, שאבא חוזר להיות נורמלי, זה שווה הכל. בימים אלו, חברת ריווק עובדת על דגם משופר של המכשיר. אפשר להגיד שהכיסא גלגלים שייך, אתה יודע, לעולם הקודם, אתה יודע, במשך מאות שנים היה לנו כיסא גלגלים? הייתי רוצה לחשוב ככה, אנחנו לקראת. הייתי אומר שב10 שנים, 20 שנה הבאות, נראה יותר נכים הולכים עם מכשירים שעוזרים להם ללכת, והכיסא גלגלים לאט לאט יזוז הצידה. אבל למה להתאמץ, אם אפשר, שלא יהיו בכלל נכים? אנחנו נראה יום אחד שמשתילים רקמות לאדם והוא קם והולך? מקווים שכן. נפגע הרקמה, שנוכל לבוא ולייצר אותה במעבדה, ולהחליף את אותה הרקמה הפגועה, ולגרום לחידוש רקמות שנפגעו. זה למעשה ייצור במעבדה של חלקי חילוף לגוף.
במעבדה של פרופסור לבנברג, המציאות והדמיון מתערבבים. מצד אחד מג'ד בונה עצמות. כאן אנחנו רואים חתיכה של עצם שנלקחה מפרה, ואז אנחנו זורעים תאים של בני אדם על זה לגדול, ותקווה להחליף את הרקמה של העצם. אז יום אחד נוכל לגדל עצם פגומה? בתקווה, כן. אז כשחברים שלך יגידו לך, מג'ד, זרוק לנו עצם, אתה... נזרוק. ובצד השני של המעבדה, ריטה מגדלת שרירים. אני מגדלת אותם מספר שבועות כדי שתהיה לי רקמת שריר ממש בשלה, סיבים ממש לכל, בכל הפיגום, ומשיכה איתם את העבודה. כיום התור להשתלות בישראל ארוך, הפתרון נמצא אולי בקצה המסדרון של דוקטור לבנברג. המדפסת הזו היא מדפסת מיוחדת. הדיו כאן הוא לא דיו רגיל, אלא הדיו הוא תאים, חיים, שאפשר להדפיס אותם וליצור מהם את הרקמה בצורה מאוד מסודרת, לסדר אותם בתוך הרקמה, ואיברים בעתיד. בעצם בשנת 2003, כשמיפוי הגנום האנושי הושלם, הרפואה חזרה כמעט לנקודת ההתחלה שלה. מאז ההסתכלות על דרכי ההתמודדות היא אחרת לגמרי. אבל למה להתמודד עם מחלות אם אפשר לזהות אותן ולהימנע מהן מראש? מה שקורה היום זה בעצם היכולת לעשות מניפולציה לגנים שלנו. אנחנו מסוגלים לקחת דגימה מהחולה, לראות מה לא בסדר, לתקן אותו על ידי זה שאנחנו מכניסים אותו לאיזשהם חלקיקים, שמזריקים אותם בחזרה למחזור אדם, והם יודעים להגיע לתאים החולים. ואתה מרגיש שאנחנו במהפכה? ללא ספק. אנחנו ממש משחקים בגן. ואני חושב שהמהפכה הזאת שמתרחשת לנגד עינינו, יש לה השלכות אדירות כמעט בכל סוג של מחלה. אבל השאלה הגדולה בתחום הרפואה היא המלחמה בסרטן. היום חיים בישראל יותר מ-300,000 חולי סרטן, ובכל שנה נוספים כ-30,000 חולים חדשים. נתתי לה את הטיפול נגד כאבים, ובכל זאת נתתי גם קצת דקסמטזון, רק לשבוע. טוב. כמו רבים במחלקה האונקולוגית, מהם נלחמת על חייה. סבבים אינסופיים של טיפול והמחלה חוזרת. היום כרופא, כמנהל מחלקה, אתה יותר פסימי או יותר אופטימי מהכיוון שהמלחמה בסרטן הולך אליו? אם היינו עומדים פה לפני 10 שנים, אז זה לא היה רעיון אופטימי, זה היה רעיון שהיה מבוסס על כימותרפיה, אבל נוספו לנו תרופות חדשות שגולת הכותרת זה אימונותרפיה. זה תרופות שמפעילות את מערכת החיסון לתקוף את הגידול. בניגוד לכימותרפיה שתוקפת הכל באופן לא סלקטיבי, גם את הגידול, גם את התאים הבריאים. הצפי העתידי הוא שכל המחלות תטופלנו באימונותרפיה. סרטן עובר כל הזמן אבולוציה, הוא כל הזמן משנה את עצמו. אם החולה קיבל טיפול היום, שהותאם לו באופן אישי, יכול להיות שבעוד שבועיים, שלושה חודש, שנה, הוא צריך לקבל טיפול אחר, כי האדפטציה הזאת שהתאים הסרטניים עוברים, היא מדהימה, והיא מהירה מאוד. אז לא ננצח את הסרטן ב10 שנים הקרובות? לדעתי לא, אבל אולי נוכל לחיות איתו בצורה כרונית, כמו שחיים עם מחלות אחרות, במשפחת הווירוסים. אנחנו צריכים להיות שלב אחד קדימה במלחמה הזאת. אז מה יהיה כאן ב-2030? מבחינה טכנולוגית, אנחנו צפויים לפריצות דרך, לא יחסר ידע, אבל יחסרו רופאים, אחיות ומיטות. אולי הוא גאדג'טים שיחיו לנו במחזור אדם, כמובן למי שיוכל לשלם על כך, אבל לבתי החולים לא יהיה תחליף. ובלי שינוי בסדר העדיפויות, גם ב-2030, הכתבה תסתיים באותה מסקנה. מערכת הבריאות עלולה לקרוס, ואנחנו נשלם את המחיר. בפרק הבא. פה יש זרוע רובוטית, היום הרובוט הזה יודע לקחת, ליטול את הכלי הזה ולהטיז איתו חומר על קיר, ולאחר מכן ליטול את המרית הזאת ולהחליק את העבוד. לא צריך בן אדם גם לתפעל את זה, זה הכל עובד אוטומטי, מכונה. עבד, אתה דואג? עובדים גדול, בטח אני דואג. בגלל המשכורת, הבית, הילדים. עד לתחילת השנה האזרחית החדשה, מחר בחצות בעצם, נשדר בכל ערב סרטון קצר על כל אחת מהשנים בעשור החולף, אז הגענו כבר ל-2018, הנה היא ב-120 שניות. We'll be right back.
I am extremely grateful. Show you Iran's secret nuclear files. The United States will withdraw from the Iran nuclear deal. The winner is Israel! ב-2018. לפני כשנתיים וחצי התחיל צה"ל בתוכנית ניסיונית לשילוב חיילות לוחמות בשריון. במהלך תקופת הפיילוט ניהלו ארגוני רבנים קמפיין נגד המהלך בנימוקים דתיים ובנימוקים מבצעיים, עד שתוכנית השילוב הופסקה. ומחר, רועי שרון, הרמטכ"ל עומד לערוך דיון מכריע בתוכנית, ואז יוחלט אם היא תחודש או שההכרעה הזאת עוברת לידיים של בג"ץ בעצם. כן, דוריה, 15 חיילות נבחרו אז להשתתף בפיילוט. ההכשרה נמשכה 34 שבועות, 11 חיילות השלימו את ההכשרה, 4 יצאו לקורס מפקדי טנקים וסיימו אותו בהצלחה. הייעוד המבצעי של הטנקיסטיות היה להחליף טנקים של חטיבות השריון בגבול מצרים כדי לאפשר להם להתאמן למלחמה. בכל מקרה, הלוחמות לא נועדו לתמרן בשטח אויב. לאורך תקופת הניסיון ניהלו ארגוני רבנים קמפיין אגרסיבי נגד המהלך בנימוקים דתיים ומבצעיים. צה"ל הכתיר את הפיילוט בהצלחה. קצין שריון ראשי אמר, אנחנו יכולים להגיד בוודאות, צוות לוחמות שריון בפיקוד מפקדת טנק יכול לקיים פעילות מבצעית במערך הגנת הגבולות. בתום הפיילוט, כפי שפרסמנו לפני יותר משנה, החליט הרמטכ"ל דאז אייזנקוט להקפיא את שילוב הלוחמות, ומפקדות טנקים נשלחו לתפקידי מטה. גורמים המעורבים בתוכנית טענו שהקפאת השילוב נובעת מהלחצים שהפעילו ארגוני הרבנים על מפקדי צה"ל. בספטמבר השנה עצרו שתי צעירות לבג"ץ בדרישה לחייב את צה"ל לאפשר להן להתגייס לתפקיד לחימה בשריון. אי שילובן של נשים בתפקידי לוחמות חוד בחיל השריון, טענו השתיים, הוא פגיעה מהותית בזכותן של נשים לשוויון. בתשובתו לבג"ץ התחייב צה"ל לקבל החלטה עד סוף השנה, כלומר עד מחר. אם החליט הרמטכ"ל כוכבי לבטל את התוכנית, ידון בג"ץ בעתירה בסוף חודש ינואר. לפני הרמטכ"ל עומדות כעת שתי אפשרויות: לקדם את שילוב הלוחמות בשריון ולספוג מחאות מארגוני הרבנים, או לבטל את השילוב ולהשאיר לבג"ץ להחליט בשביל צה"ל. תודה רבה, רועי. עכשיו אנחנו עוברים לחגיגות שקורות רק פעם בשבע שנים. הערב חוגגים את סיום קריאת הדף היומי בששת סדרי המשנה. זאב קם, אתה מצרף אלינו מהארנה בירושלים. אלפים יגיעו לחגוג שם. כן, שלום דוריה, כאן מהארנה בירושלים. זה לא משחק של הפועל ירושלים בכדורסל, למרות שיש פה מעל 10,000 משתתפים שקודשים את היציעים כאן מסביב. זה מעמד סיום הש"ס שקורה אחת לשבע שנים. למעשה, סיום של לימוד הדף היומי. מה זה לימוד הדף היומי? אנשים ברחבי הארץ, ברחבי העולם, לומדים כל יום דף גמרא אחד מהתלמוד הבבלי, ואחת לשבע שנים כולם יחד מסיימים את לימוד של כל התלמוד, לימוד הש"ס. מאחוריי כאן נמצאים על הבמה כל השמנה והסלטה של רבני הציבור החרדי-ספרדי, ויש פה לא מעט אנשים שנזכרו במעמד סיום הש"ס לפני שבע שנים, שנערך באצטדיון טדי בירושלים. אז עוד הספיק להשתתף בו גם הרב עובדיה יוסף, זיכרונו לברכה. לא מעט אנשים התרגשו אז, מתרגשים היום. בהמשך יהיו גם נאומים של השר אריה דרעי
וראש עיריית ירושלים משה ליאון, אבל לא ידברו מילה אחת על פוליטיקה, הערב רק לומדים תורה. תודה רבה, זאב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה של פחות משתי דקות, ואחריה שרון ואקסדר כבר כאן, היא הולכת לספר לנו על הגשם שרק הלך, והנה הוא כבר חוזר, כבר חוזרים. מה זה? איפה הלכנו? הדלת הזאת נפתחת או שאני מדמיין? אם מתחשק לכם לצאת צד מהסרט, לטפס אל העצים, לגור בצמרת, אם גם לכם, אחים ואחיות, יש ראש לשואלים ולב של הריות, יש לנו מקום, תזהו לפי השלט, כאן חינוכי, זה כתוב פה על הדלת. לכל דבר תשובה ולכל אחד דעה, אז תגידו מה שבא, אבל רק בהצבעה. העולם כל כך גדול, מהאלסקה עד בורנאו, היקום הוא כמו גרגיר, כי שלא יקרה לי. קליטל והיא שופטת כל משפט אצלה תמיד יש בו יש את הרגילים והמבחן בו שבוע אז תזכרו שהיא בודד שווה לאמסי בריבוע אם מתחשק לך לפעמים לפתוח לרגע את דלת הקסמים בוא ותן לך מפתח תיכנס ותהיה אורח יש לנו מקום תזהו לפי השלט כאן חינוכי זה כתוב פה על הדלת העונה החדשה של כאן חינוכית בערוץ 23 ובדיגיטל. אנחנו חזרנו וגם החורף, נכון שרון? כן, האמת שהוא לא עזב, קר כל הזמן, ובימים הקרובים יהיה אפילו עוד יותר קר, בעיקר בלילות. מאזן המשקעים השתנה פלאים בעקבות מערכת הגשם האחרונה. עכשיו מתחילה להיכנס מערכת חדשה, אבל היא ככה שאת נכנסת באיטיות, מאוד באלגנטיות. היו יומיים נחמדים בלי הגשם. מאוד נחמדים, כן, כן, כן. אז עכשיו גשם בעיקר בצפון ובחוף, און ואוף, ככה הולך ונכנס כל הזמן, לא משהו מאוד דרמטי. כמו שזה נראה נכון לעכשיו, בסוף השבוע גשם של ממש, אבל חסות ונרד כל הפתרים. התחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. אולי יש לך ביטוח בריאות, אבל אין לך הראל. הראל ביטוחי בריאות. אז עוד מערכת גשם לפנינו, אבל היא סימפתית יותר, עדינה יותר, נכנסת לאט לאט, בעיקר לצפון ולחוף בימים הקרובים. כל פעם ירד קצת גשם, ביומיים הראשונים זה יהיה גשם קל בעיקר, לא משהו מאוד דרמטי, גם מחר, גם אחרתיים, חמישי זה יתחזק, אבל שישי כבר נראה אחרת. תכף נעבור על כל הפרטים. אז אמרנו, הלילה יכול לחזור הגשם, בעיקר לצפון. טמפרטורות, תראו כמה קר, 4 מעלות בלבד בהרים, לאורך מישור חוף 8 עד 10 מעלות, בצפון הנגב רק 3 מעלות, באילת 9 מעלות מינימום, מחר הטמפרטורות עולות, אבל לא במידה ניכרת. עדיין מאוד קר, וקר מהרגיל, 7 עד 11 מעלות בהרים, 13 עד 16 לאורך מישור חוף, 16 בצפון הנגב, 20 מעלות באילת, מחר כאמור גשם שיכול לרדת מדי פעם, בעיקר בצפון, יכול להיות שמדי פעם ייכנס גם לחוף, כך מחר, כך מחורתיים, חמישי, הגשם מתחזק, נרגיש אותו קצת יותר, גם באזורים נוספים, שישי איזושהי רגיעה, וכמו שזה נראה, נכון לעכשיו, שוב צפויה לנו שבת ממש חורפית, עם עוד ירידה בטמפרטורות, כמו שזה נראה נכון לעכשיו, גם הרבה גשם. תודה רבה, שרון. תודה. התחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. אולי יש לך ביטוח בריאות, אבל אין לך הראל. הראל ביטוחי בריאות. אנחנו סיימנו, נזכיר שהמהדורה המלאה והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן החדשות וגם באתר וביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, כאן החדשות בטוויטר. ב10:30 תהיה כאן ליאל קייזר עם חדשות הלילה. עכשיו, מבחן בג"ץ, סרטה של תמר אלמוג על בית המשפט העליון בהפקת כאן חדשות. המשך ערב טוב, להתראות.